בשלושת השבועות בין המצרים, י"ז בתמוז עד תשעה באב, אנחנו יודעים שעם ישראל מתעורר להתבונן בעניין של חורבן בית המקדש, מתעורר לעשות תשובה, תפילות מיוחדות יש על העניין של השבועות האלה. בית המקדש הראשון וגם בית המקדש השני, שניהם נחרבו בתשעה באב. חז"ל, אחרי החורבן, חכמנו זכרונם לברכה, ישבו ועשו ועדת חקירה, ובדקו מדוע בעצם היה החורבן. גם היום יש ועדות חקירה. גם בימינו, הרבה פעמים, ממנים חכמים שיבדקו על כל מיני אסונות או כישלונות, הפסדים. גם המדינה ממנה, וגם חז"ל עשו את זה. למעשה המדינה למדה את זה מחז"ל. הכל אנחנו לומדים מחז"ל. גם מדינת ישראל, ממשלת ישראל, למדת מחז"ל שצריך לעשות ועדת חקירה, לבדוק על מה בא הפסד, על מה בא חורבן הבית. אומרים חז"ל דבר נורא, כל החורבן בא על שנאת חינם. זה לא עניין של להפסיד במלחמות, הצבא לא היה טוב, היחידה הזאת לא הייתה טובה, הרמטכ"ל לא היה בסדר. חז"ל יודעים שלמעשה כל השורש של עם ישראל הוא שורש רוחני. יש ברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אחד הדברים היסודיים ביותר שהתורה מצווה עלינו, ועל זה אמר רבי עקיבא, התנא הגדול, וזה כלל גדול בתורה, ואהבת לרעך כמוך. ברגע שמתקלקל בתוך עם ישראל עניין של ואהבת לרעך כמוך, מזה באים כל האסונות וכל החורבנות. לכן התיקון שלנו זה לתקן את עניין המחלוקות, לתקן את עניין של השנאת חינם. והדבר הראשון לעשות את זה ולפעול את זה, זה להפסיק לדבר אחד על השני לשון הרע. זה אחד הדברים שיותר גורמים את השנאת חינם ואת ההרס בעם ישראל, זה שמדברים אחד על השני לשון הרע. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.